הוא מורה כמן זו הידם, אבל למה? חילי סחפות. קודם במרטף, זרזמיני, מה אונג'ה בודים, מה רבורדן, מנה בורדן אונג'ה, סרוס חדר לידה. אותה כזה יש כבוד המחרת, דה? חילי גריה קרדם, גריה מקרדם, דוד מזדם, להציל אותי, מנה נג'אק בדיד, קומק קונית, יהי דוקטורי אונג'ה בוד, מה תותה סיליזת אינג'ה, שקט, רב פירום. ומי רפתן? סרוז אונג'ה בודם, חילי סחזאי סח קרדם, מדרם חונה בוד, מנתזר בוד כל הזמן. נמידונסטן הביה, חוות ביירנש, בברנש, ברדה שוערם, ויחתאי טלפון מזד מפורסית, זיידם ינה, יא שוערם, נמיום דן דבקר. בעד הזין, כמן זיידם חילי סחזאי קרדם, ארטוסופש מנהל מחלקה ומד אונג'ה קופצ'רה סורטת צ'רה אינה צ'ינצ'ס אלמת צ'ינה קופתם דוקטור אינקה במן סיליזה דבות פרוש וייסה דבות קופתם אינקה במן סיליזה דה ברייקה דד קשידה נגש קארט מנהל מחלקה נגש כאגוף. וברוך השם, הסחתיהי כשידים בעדן, רסידים בשיקון, רסידים בחונה,